שנייה ביץ'. מה זה ביץ'? עכשיו רגע לביץ' לא מראה אותה, איך אני איתך? שומעת, תראי את עצמך כל כך קשה. כן, את יכולה להראות את עצמך? אה, אני כאילו? תגידו, מי שרושם לינוי היפה? מי ששולח, אם אתם עכשיו שולחים לי 20 מתנות, אני לא יודעת. מה? שלי, לינוי דוד, נקודה כף תחתון. לינוי, יש לך טיק טוק מאשים. לינוי דוד. אמין היפה בנות. נכון. מי הימין? אני שמאל הימין. לינוי, אה, נכון. לינוי יפה. לינוי יפה דבר. אני פה, אני לינוי, איש איראן. אני כאילו פה, אתה יודע. סתם בוחרית. תגידו, אני נראית לכם בוחרית? אתם פשוט מעליבים אותי. הוא רוצה, זה בגלל שהמשפחה שלי. הוא חושב שזה... סתם, שירן היא ערבייה. לא, לא יודעת, תראי את הפרצוף. תראי את הפרצוף. המתנות בדרך מדובאי, עד שהם הגיעו, תראי את עצמך. מה קנית לי? סתם, מה קנית לה? סתם. תודה על המתנה. וואי, מי, למה אני בטח עליי בשעות כאלה? יואי, היא חייבת לחדש לי את ההחלקה הזאת, אתה לא יכולה. תהיי אהובתי. את עם החלקה לא... מה זה אחורה זה למה? מה זה אחורה זה? היה פה פיגוע, היה פה, נפל פה טיל. אני כל היום מסתרק אותך ואתן לך כמה צומי שאת רוצה. זה גבר לחתונה, בנות, זה גבר. סתם. סתם, סתם, לא. אני, תקשיבו, אני... איך אני אסביר לכם? חכה, אני אראה לך, אני אראה לך. חכה, נראה לי ראיתי נכון. תראי, המעריץ שלנו, לא, לא, הוא לא פה, הוא לא פה, הוא לא פה, את רגליים, אם יש חוטי לי שחור שתראה, לי, הוא בבית שלי, הוא לא פה, עכשיו הוא מחפה לו פיטי, אני מתבייש לו גוף שלכם, לא משנה אני מתבייש בגוף שלי, אני מריצה את הגוף שלי באמת, ולעד כמה אתם, תומע, את הנביסה לא עובדת, ואני רוצה שירים, תנסי עכשיו, אין הנלק הלבן זה לחתונה, ואת חייבת לראות את עצמך, תראי את עצמך, כפה לך לשנייה, באמת שירן לשנייה, לשנייה להם ככה, וזהו, ויאללה, הנה, הנה, תפתחי רגע את הטלפון לא רוצה, נו, אה, תראה, זאת ככה נראה. מה הקשר? זה כאן גם יש פילטר, אז תחשבי. מה הקשר? מה הקשר לזה? אה. מוחמד יושב עכשיו עם חוטים. איפה הקשר? מעריצה, אז יש לכם אומץ לנות על השאלה אחת. יאללה. שאלו מה שאתה רוצים, אני עונה, לא אכפת לי. אני עוד כמה אתם. אני בת 15. היא בת שנתיים, מה, למה את משקרת? את בת 12. מה קרה לך בתיקה? תקשיבו, קודם כל אנחנו במחסן, סבבה? אנחנו במחסן ונפל פה טיל, אז התקרה קצת לא משהו. את מכוערת, תודה. די, שירן. יש פה ילדים שם... למה את משקרת? למה? למה משקרת? ירו לנו בבית. וגם אני בת 12, למה אתה... יא, מצאתי את הטיקטוק של עיני המהממת. וואי, תודה. יואי, מה לזה? אני נראית מסימי, תפסיקו. תודה, אבל... אבל זה לא הלייב שלי, חברים. השם ישמור אתכם חג שמח. למה שלא ישמור אותנו, אבל... גם אם אתה אומר, למה שלא ישמור אותנו? סתם. אמא, למתי נפלתי? לא באמת. תראי, יואו. סתם, תקשיבו, נפל פה טיל. הוא עשה שלי ממש מכוער, אבל... נפל פה טיל, וזה בסדר, וזה בסדר. יואו! כאן בעצם נפל הטיל חכם. פה נפל הטיל. סתם. לינוי היה חשוב לך בגבר, שיכבד אותי. לא כמו כל האקסים שלי, אז זאת האלה. איך קוראים לכם, לינוי ושירן? אז תתחיל להם הטלפון שלך. כן, אתם רוצים שאני אפתח מהטלפון שלי? איפה הטלפון? פה. אני פותחת משלי בחיי, אני פותחת. לא, מבטחי. יאללה, אני פותחת גם משלי לייב. תקשיבו. מי בחר בעלה בייסייד? תבואו. אימא לה! סיימנו את שירן. די, לא יפה, זה לא יפה, אבל אם היא ביקשה שלא. לא, תראו לך, תראו לך. אלף אינטרסים, אבל לא, אני מסתכל איך אני... לא, לא, די, תהיה, תהיה לי נוי. אה, זה אינסטגרם, איזה מפגרת. לא הבנתי למה אני כאילו פתאום שונה. מה אני רוצה? סתם, מה יצא לנו שלך לינוי? לינוי דוד, נקודה כף תחתה. אתה מפתח את העיף מה אז יש לי גם. אז אני סוגרת משלי. תקשיבו, לא, לא, חכו, חכי, חכי, חכי. נו! לא, חכי, תקשיבו, כנסו לעמוד, אנחנו סוגרות על העיף. אז כנסו לעמוד של הלינוי דוד, ואז עם די בסוף עוד אחד, וזה... אין לי כוח. סתם, אני מפתחת, סער. לא יפה לגופיות, רק שתדעו, אז כאילו, אני נראית לזה זה. וואי, כמה עקבים אחרייך? שירה מפורסמת. תקשיבו, נפל פה טיל, אני מסבירה לכם אלף פעם. יואו, תראו, נפל פה טיל, סבבה. ואין לנו כסף לתקן.
כאילו, את השירה אני אשב... אולי אני אלך לישון. העירה אותי באמצע שינה. כי רצתה לפתוח... די, היא מתחידה אותי. כאילו... את פותחת לייב אצלי, גם אין פה מישהו מעניין בלייב שלי, כאילו בלייב שלה. כאילו, אין פה את... כאילו, אין פה את האקשים שלי. דה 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 דה. נפל לי טירה על הלב שקוראים לו לי, נו, די, די. אין פה את אליור, אז מה, אני סגרת את הלייב. סתם לא. את רואית ביטו. אין לי מה להגיד בלייב, לא אכפת לי, אני אומרת שמו. אז יאללה, ביי, אני פותחת אצלי, יאללה, בואי, שתכו לי מתנות. כי אני אין בעיה להגיד אותם. גם אין בעיה להגיד רואי טוויטו. די, די, לא מצחיק. אתה שואב שלו ערבי. גילה. אם הוא בלייב, אם הוא בלייב, לא, זה נגיד הרבה שלו. יאללה, ביי. גילה.